יואב מקלאס ראשון, ואף השם הלכה יסלו מלך. ואני צריך לדעת שכל פעם לחור אומה ליבי. כשהלב מתחיל לפרפר ומפרפר, צקים את העין, יצא עוד חי ומוזגי את העין, יצא עוד שום, צריך החיים, צריך המייס, צריך מוזגי את הוזן, איך עוברים את זה כשלום את העסק הזה, אולי אפשר משהו, חדס דבים, שמח, חי, קל, בוא נעבור את זה. מה הקודם צמרת, מאוד פשוט. צדיקים נחתום לאלטה לחיים טוב, מה זה צדיקים? אתה יודע שהקדוש ברוך הוא נותן את זה. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא נותן לך את הכל. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה למנה. זה נקרא צדיק. מיד אנחנו חיים טוב. עכשיו זה זמן שאתה יכול להגיע לבירות הזאת, של מלך, של מלכיסה וכהן משורות. חפש השם היא מועיסה. עכשיו אתה רואה איזה מעוז יש לך, הקדוש ברוך הוא שם איזה מקום של שמחה. היה נבון בחלק, בין דבר החלק הזה, זה גם נמח בחלק הזה, זה דורי. דורי נמח בחלק, אז פעמים בסדר. זה סן זין, סן זין. סן זוף אמר שבשמחה של חודש אל, נוסד האחרון הזה אנסה ליום נאור. איך תגיד כזה טועה בבית שלישי ויתלו אותך. אסור לחתן, אסור לתרס, אסור לחתן. מה? הוא אמר סימחס. בעצם צריך למחת סימחס. חודש אל, מדי מזמין לפעמים האחרון אוף ראש השון. לא? אתה אומר את זה בבית שלישי ומחר תגיד את זה בבית שלישי. בוא נראה מה יעשו. זה קפסול. זה הכניס אותי לקפסול. אבל גם, סידם, חפש השם היא מייסכם. סידם, כל שם יותר טוב ממישהו, הם מביא אותנו לשמחה. לא הולכים להניש אותנו, לא מחפשים אותנו בסיבור. אומר, הכל מצומג, צדיקים, מיד אנחנו רואים את זה, וזה אחרי לך, טאנץ, הייבן זה קלאס של הקאי להמלך הקודישה, הייבן זה זינגן בה, וכל מאמין, Now me in me.
אדם שמח, אז כל שמחה מביא שמחה, ותעלו שם, אבל תעלו שם, איזה עבודה שבשמחה בטיב לבו, זה שירה. אתם אומרים את זה, אתם עושים שירה בשמחה בטיב לבו, ועוס מאמן שזה טיב לבו, מה כאן הציק עם את זה שמחה, זאת אומרת, החון על השמחה זה בעצם שמחה. ועוס פשוט השמחה של חיידש אל, הוא אומר את זה בשביל האחרונה של שמחה זה עם שמחה. זאת אומרת, כי אדם יכול להגיע לשמחה ולא שמח. עכשיו אנשים עושים שמחות והם לא שמחים. זה, לא יודעים, יבוא, לא יבוא. בשביל להגיע לשמחה אתה צריך להיות שמח בהתחלה על הקטע הבאים שלו, מה זה שמחה? שמחה זה נקרא כל הדוביק אל השויש מייבי שמחה. כל דבר עטוף ריש מעמדה לכל הדוביק אל השויש מי לי שמחה, כל דבר שאתה מדבק את עצמך על הרבוי משלוילום, זה מביא לך שמחה. זאת אומרת, אתה חייב בחודש אל להגיע לנקודה של שמחה, אז תסתכן לזיים בשמחה, ונסתקים עם משישים. זה מה שאנחנו רגשים, זה כבר מלכס, זכרוינס, ושוחס. מה זה מלכס? מלכס. זה נמצא בעולם הזה, כל העולם הזה, זה בחיר של מלכס. אבל אנחנו יודעים שסיניש, זה לא זה. אני יודע, בואי נשאלים שיש משהו יותר מזה. יש משהו יותר מהחוצרנס. יש פה את הפנימיס, והפנימיס עצמו, אני יכול עוד לקרוא לזה פנימיס. הפנימיס של הפנימיס, שזה רק לבוח, הרחוק, מים, תמוצה, שם הרסק, מכלונות. וזכרוינס, אובך הגעגוע, צמבוי לשלוילם, אלה חום דודי. ונפשי חוילס אהב עושה, והוא כמצא דיין אהב, ניסי לאהב את המים. גם אז כמצא שויפה, שויפה זה שמה לא יברא של השם, שמה אין שום דבר, רק כל פשוט, בלי שום דבר, אין שמה שוק האויסיסות, שוק המסביירם דום, אין שמה שום דבר איפה שיש את הרבוי משלו. וזה מבקשים לחו, עומר, ליבי, ברגע שהלב מתחיל לרקוד לך, אז תגיד ללב, אז איזה צידה, זה לא הוא, זה הוא. יש פה מידה זה לא הוא שמרק את הלב, הפוך, הקושבות שולח לך מידה של הוי, איך הוא שולח את המידה של הוי, אז יש הבנק, הוא צוצר לך. אז אני אומר, לכו, הוא אומר, תגיד ללב, ללב, אני אומר ללב שלי, תשמע, רק שיפונה, תזור עכשיו אותה, מהבנק, תזור אותי, תזור אותה. כל אלה שיציקו לי, יש פה מידה שהקדוש ברוך הוא כל דוי די דוי די קריסטו. אבל המידה הזה שבלב לא יעשה את העבודה, למה? כי המידה הזה שבלב יוצא החוצה רק עם הויד. והויד עצמו לא יכול בלי שתאזן אותו עם מידס אחרות. איך מאזנים אותו? אז פונך הוא השם הבקש. תעזור לי שאני יכול להגיע לפנימי של הפנימי, שזה הנשומה, שזה הפנימיס, שם יש את כל השם המידיס, וזה יעזן את כל המידיס. יום, כאן אנחנו נראים מה? זה מה שמבקשים. אך השאלתי מאיס השם, איס הבקש. שיפתי מאיס השם. אפילו שהגעתי, כל שגבין זה בשפע, אני יודע שיש משהו יותר. זה דלת בפנים מדלת. אני מגעתי לדלת, אומר המדש, אבל תמיד תדע שיש דלת בפנים מדלת. ואוי גם יכול לשיר שני דלוסויס, ואז נשאר. למה? הדלת הראשון זה המידה שנמצא בלב, הדלת השני זה המידה שנמצא בנשום של הפנימיס. אז יספל, אז אפשר לעשות את התפילה. זה היה מויש רבייני, מויש רבייני התפלל טוב, כיף, טס, ווף, תפיליס,
איך מפייר תפילס, בשביל תפילה היה צריך לצאת מהחיצוני, להיכנס לפנימי ולפנימי, שם זה תפילה, תפילה זה אני, תפילה, אדם לא יכול לתפיל יותר משלוש שעות, להיות אחד עם הרבה שם, לא עושה את תפילה. ושאיפה אמר לו, אל תוי צבדה, מה אמר לי? אתה רוצה שאנחנו נחיל? מה אתה מבקש ממני? להיכנס לארץ ישראל, אתה לא מבקש לראות את את הנחל, את הבניאס, את זה. אתה רוצה את הבניין הרפה של זה, של הכותל, אתה רוצה לראות את הפנימי של הכותל, אתה רוצה את הפנימי של הניסיונות. אתה רוצה להגיע למה שכלל יסוי יגיע בארץ ישראל, בתוך הניסיונות. ראי בעיניך הוא, עכשיו עם התפילה שלך, הפכת את ההסתכלות שלך מחיצוניות לפנימיות. אז יצא, אתה יכול לעמוד שם ברגע הזה שהתפללת את כל התפילות האלו, התפילה הזה, בגלל זה התפילה עומד אפילו יותר גבוה מהלימוד, מהכל. כי איך אמר בברז, ברז רב של הגזון, אתה ללן את זה לתפילות. כי התכל של התורה זה להגיע לדבק עם הקדוש ברוך, התכל של המצוות זה להיות אחד עם הקדוש ברוך. זה נקרא תפילות. זאת אומרת עכשיו שפללת 515 תפילות, יצא בפנים דרך ממש, במוקם המקדיש, כי כל פעם שהיהודי מתפלל, הוא צריך להתפלל לחיץ לו, אז מתפללים לארץ ישראל, לארץ ישראל מתפללים לירושלים, לירושלים מתפללים לקודש הקדושים. זאת אומרת, כל פעם, מה זה מתפללים לקודש הקדושים? אתה נמצא בטבריה, מה אתה רואה שבקודש הקדושים? רק אדם יש לו את הכוח לדמות את עצמו שנמצא בקודש הקדושים, נמצא לפני השם לחור, השתחרר ונחרור לפני השם. זאת אומרת, לפני השם, שוב ברפואי אמר, שוש ברפואי אלוס, כל זכירכו, אז פנאי השם, מה זה פנאי השם? דור הפשימים, הוא עושה דור הפשימים, כי כל הפשימים אני הכניס את כאן הנושא של פנימיס, הכניס כאן רקע, בואי נשתהם במקומות הכי נמוכים שיכול להיות, אמרנו פעם מהדייגל, הדייגל אומר שכתוב בתורה, שכתוב בזוהר, מתי שרפשים ברפואי הלך מעולם, ויסוח לי מין את ההון, אומר, אז אומר הדג, לא מצאו פוסק יותר יפה על ההסתלקה של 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 שם ברכוי מה שאמרו, קצת השן היה פוסק. אז אומר, רש"י אומר אותו, קדוש ברוך הוא התחיל קודם עם גשם. לא אתם עושים צ'יבר. רגע, כשלא עושים צ'יבר זה נהפך לתהום. אומר הדג, כמו פה, ההוי תירד למטה, זה בא בשביל ברוכר, לעזור לך, לעזור לך להגיע לעתוכי, זה בא לעזור לך לחיות עם הרבון שלם, תדע לך שזה גיש מברוכר. נכון שאתה רואה איזה מבור, אתה רואה איזה שטף מים, אבל אני אומר לך שזה ברוכר. זה מילא, אבל הם לא עושים, זה נהיה מבור. שם ברכוי, אותו תהום, אותו מיני תהום, ששטף את הדור המבור, אותו מיני תהום בשביל ה... בשביל הרבשים ברכוי, ובסגבין פנאי השם, הוא הגיע עד הקודש ברוך הוא, שהאור הזה מאיר לנו עד היום. לא שזה אחר, שאלתי מאיס השם, אוי שם ואחרי. מבקשים הקודש ברוך הוא, שירתי מאיס השם. תמיד לדעת כמה שאתה משיג, יש עוד יותר עשוי. קודש ברוך הוא להרפני, שמחה באמת, מעשים לך זה, מוריד את הרסן זרוחץ, נחסים כסמכוי דש. אל יומים בהם אחרון הסימים טוב. וזה מזם בסים כזו בנדה, קודם דת הסביבה בנה הסים כדירה את הסביב שלו, פחלו זה. מה זה סים כדור ששמע? חייב את השם, מי נעיסתם? ברגע שאדם חי מהרבה שלו, אומר, אתה עוד מצמרג את צדיקים נחפוגו מאלתו למען טוב. ישועם, שהם כל הזמן בבריחה, וכל הזמן לא רוצים להתקרב לרבה שלו, וכל הזמן מחפשים כל פתחי מילות, בשפח, כשנמחת ששור, פתחתי את הכל שמיים, אתה יכול להיות שיש שבו, אתה לא רוצה לשמוע, אז יאללה, אפרו בית, וזגבו מזה, אני לא רפוי. נחכה לך בסיבוב הבא, בעינינים, מחכים לך עד יום כיפר, אבל מעבר לזה, יום כיפר עם זה, עד יום כיפר עבור אולי נלטרינו. זאת אומרת, אדם צריך לזהות, את הפוטנציאל שיש דווקא בפחד של יום הדין. גם חיבוש אמר, המחסים מזכיר את הבושים, הוא אמר, מלוך המיירכו חייזו, כאילו לא יהיה חייזו.
נוסעת את המחלוכם, ואי זה נוח... יש להם כל תסל על המעלה, מה חסל, מה מעניין אותם מאיתנו, תסיע את המלוכם, מה התעלם לך? קודש, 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 אפלי נהיה, אפלי נהים, אם זה מהם יש פה, כאן שפלי נהג אצלך. בוס, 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 פחד יש לנו, מה, בוס שמאיפה בא המלוכם? כל מיצו שאתה עושה בא המלך. אבל עכשיו הולכים לבדוק את המלך, בוא נראה אם הוא עשה את המצווה בשביל עצמו או שעשה את המצווה בשביל לחיות והרבה משלוי. אם הוא עשה את המצווה בשבילו, זה לא שיפטי בבייס השם, זה שיפטי בבייס עצמו, זה מי שקשיב בבייס השם. מתי זה שיפטי בבייס השם? כשאתה עושה את המצווה בשביל הקדוש ברוך הוא, אז זה שיפטי בבייס השם. נושא מלוכם יחלפי זה לחילרודו, יחי זה מיומי. הנה יום הדין, עכשיו כל הדברים ישומה, זה מילה ואיימא סרט ישומה, זה הפחד שיקח את זה לעצמו. ומילה זה יום הדין למלוכם, למה למלוכם? כי ברגע שאנחנו לא נחיה איתו, זה אדם צריך לדעת. עקיד כאן ששור הדין, מוח ביבי, שמונה הצעת, אז אין לנו לאט הוראי סודדס, כי השם היא אלוקים, האלוהי מלבד. נכון, נאמין. Yeah.